אוקיי, אז מה קורה חברים? כאן עמית. היום אני עושה סרטון על הרחפן XKX251, כפי שאתם רואים פה על הרצפה. זה השלט שלו, שלט מאוד מקצועי. זה הרחפן שלנו, פה. אני אחבר אותו ונתחיל את הטסה שלו. כפי ששמעתם, הוא עושה צליל מחברים את הכבל. טוב, עכשיו אני מדליק את השלט, ככה השלט. אני אתחיל מהמוד מהירות האיטי יותר, ואז נעבור למוד מהירות המהיר. נעשה לו הנעה. לא בדיוק הנעה, פשוט אני מזיז את הפרופלורים לראות שהכל עובד, ועכשיו אני אעלה איתו לאוויר. ירים אתכם קצת. זהו. טוב, יש קצת רוח היום. קודם עשיתי גם הטסה איתו, אבל הייתה הרבה יותר רוח. עכשיו קצת פחות רוח. העברתי אותו עכשיו למוד מהירות המהיר. אני אחזיר אותו חזרה עוד פעם לאיטי, שאני אראה לכם את ההבדלים. תראו, זה נקרא פאנץ' מהמוד מהירות האיטי. הוא עולה ממש מהר. ונעשה את זה. זה מהמוד מהירות האיטי, שהמוד מהירות האיטי הוא לא כל כך איטי. ובואו נעשה איתו האצה קטנה. שזה גם מהר מאוד. עכשיו אני אעביר את זה למוד מהירות המהיר. כמו שאתם תראו, תנועה הרבה יותר אגרסיבית. אז בואו נתחיל איתו בפאנץ'. עולה פי הרבה יותר מהר. רחפן באמת מדהים. אני אשים לכם כנראה את הלינק בתיאור לקנייה שלו. זה רחפן ברשלס מאוד זול ומאוד איכותי. ובואו נעשה איתו קצת נעשה איתו האצה של המהירות. זהו. עף כמו טיל. כמו רקטה הרחפן הזה. גובה מטורף. הוא מאוד גבוה עכשיו. אני משתדל לא להטיס אותו יותר מדי גבוה, כי לפעמים יש גבהים מסוימים שאסור להטיס כי עוברים מטוסים. אז אני משתדל שלא. הנה, עכשיו בא משב רוח. כנראה אתם שומעים במצלמה. נקרב אותו קצת אלינו. ונעשה איתו פאנץ' כזה. פי. זה על המצב מהירות. יש שתי מצבי מהירות, אחד איטי ואחד מהיר, ואפשר לשנות את האחוזים של זה דרך השלט. אז אני העליתי את המצב המהיר ל-125% ואת המצב האיטי על 90% מהעוצמה של המנועים. ש-125% זה הכי מהיר שאפשר. עושים את השדרוג הזה דרך השלט. וזה ממש חזק הרחפן הזה. עכשיו אני מטיס קצת מאוחר, השעה 5. טסתי אותו גם ב-4, פשוט הצילום לא הלך לי כל כך טוב, אז עכשיו אני מצלם את זה שוב פעם. אני ממש מרוצה מהרחפן הזה. הסוללה שלו לא כל כך מלאה. אני הטנתי אותה חצי כי רציתי לצלם את הסרטון הזה לפני שיהיה חושך. תראו איזה קרוב הוא אליי. עכשיו אני אעמוד ככה. תראו את זה. מוכנים? 3-4. כמו רקטה הוא טס. עולה ממש גבוה. הטווח טיסה שלו הוא 300 מטר בערך, משהו כזה. והזמן טיסה שלו הוא בערך 12-11 דקות. זה תלוי כמה אתם לוחצים גז ועל איזה מהירות, על איזה מצב מהירות אתם. תלוי בהרבה דברים. בוא נעשה איתו על הצד קצת. תראו, על הצד אפילו הוא יכול ממש מהר גם על הצד. בוא אני אראה לכם את זה. מוכנים? יש לו הרבה כוח. אבל תמיד כשאני נותן איתו גז, אני מפצה קצת בטרוטל, בגלל שאני רוצה שהרחפן לא יאבד גובה. תראו, זה מה שקורה שאני לא מפצה. הרחפן יורד. ואני לא רוצה שיקרה מצב כזה שיתרסק לי על הרצפה, אז אני תמיד מפצה קצת עם הטרוטל שלו. תסתכלו. ואז הוא גם קצת עולה לי בגובה. ואז גם ככה הוא מנצל יותר את המנועים שלו. תסתכלו, אני אעשה פול טרוטל וגז מלא. ואז תראו. 3-4. כמו טיל הוא טס. הרחפן הזה מגיע בערך ל-80 קמ"ש.
יש לו אורות מאוד חזקים, שזה דבר מאוד טוב. יש את הלד האחורי הירוק, כמו שאתם רואים, שהוא יתריע לנו על מצב סוללה חלשה, הוא יעבב באדום. הרחפן הזה גם הוא רחפן שטס ב-3D ואקרובטי, שיודע לטוס בסלטות וכל מיני דברים כאלה, אבל אני עוד לא יודע להטיס בזה, אני לא כזה מקצועי. בוא נעלה איתו עוד פאנץ' כזה. הרחפן גם מאוד שקט, רק כשנותנים איתו גז הוא פותח את המנועים שלו. בואו אני אשמיע לכם את זה. אתם יכולים לשמוע, הוא מאוד שקט שמעתם עכשיו עושים כאלה? מנועים מאוד חזקים, זה מנועי ברשלס, יש להם ביצועים מדהימים. הרחפן הזה מאוד יציב, אפילו אין לו מערכות ברומטר ומערכות יציבות, האמת יש לו, אבל שמירת גובה אין לו כל כך, כאילו אין לו את המערכת ואין לו GPS. זה רחפן מיני רייסר, אפשר לקרוא לזה רייסר מתחילים, וממש כיף להטיס אותו. אבל אם אתם מטיסים מתחילים, אל תקנו אותו ישר על ההתחלה. כמוני, אני קניתי אותו כרחפן ראשון. לא בדיוק ראשון, הזמנתי שתי רחפנים ביחד, אותו ואת ה-XK X100, שזה האח הקטן שלו, שהוא הרחפן קטן. בעיניי, אם אתם טייסים מתחילים, תקנו את הסימה X5HW. אני ממליץ לכם ללכת לערוץ קופטר דיל, שזה ערוץ של רחפנים בישראל. יש לו ערוץ ממש טוב, אני מאוד אוהב את הערוץ הזה. אני כל הזמן צופה בסרטונים שלו. אני מאוד נהנה גם לצפות ולהטיס. בזכותו קניתי את הרחפן הזה, כי ראיתי הרבה סקירות שלו עליו. בחור בשם צביקה, אני ממש אוהב את הערוץ הזה, משקיע מאוד. הופה, יש לנו התראה על סוללה חלשה, אני אחזיר את הרחפן אליי. כמו שאמרתי, זה בגלל שלא הטענתי אותו מלא, כי רציתי לצלם סרטון. אני אנחית אותו. יש פה איזה כמה ילדים מסתכלים. אנחית אותו. טוב, זה הרחפן היה. בואו נחבר לו את המנועים דבר ראשון. זה הרחפן היה, ה-XK X251, ומקווה שנהנתם. ביי.